תרבות וספורט, מיקי זוהר, שלום לך. היי, היי מגי, מה שלומך? שר המשפטים יריב לוין מדבר על תיקון מערכת המשפט. אמסלם מבטיח שהרפורמה תעבור. אתה נחרץ כמוהם? כן, אנחנו חד משמעית נבצע כל רפורמה. אנחנו פשוט לא יודעים להגיד כמובן מאיפה זה יתחיל, מה ההיקף שלה, אבל חד משמעית רפורמה תהיה. זה מה שהבטחנו לציבור, התחייבנו על זה לציבור, אנחנו גם מחויבים לזה בכל רמה ערכית ואידיאולוגית. אני מאוד מקווה, כפי שכבר אמרנו, שכן נגיע להסכמות בבית הנשיא, אך כמובן שאם לא נגיע להסכמות בבית הנשיא, זה לא אומר שהרפורמה הזו תיעלם, זאת אומרת שהרפורמה בכל זאת תתקדם, אבל באופן חד צדדי, לצערי. אז אתה אומר, הרפורמה תעבור, אם לא נגיע להסכמות, זה יקרה כנראה במעמד חד צדדי. איפה נתניהו בסיפור הזה? כי הוא דווקא בגישה הרבה יותר מפויסת, מדבר שוב ושוב על הסכמות יותר נרחבות. נתניהו בצדק רוצה להגיע להסכמות רחבות, משום שזה דבר שהוא חשוב כדי למנוע את הקרע בעם ישראל, וזו משימה חשובה. אבל בכל מצב, זה לא אומר שאנחנו נוכל לוותר על רפורמה אם לא נגיע להסכמות. זה המסר שאנחנו מנסים כל הזמן להבהיר, משום שהרפורמה היא דבר חשוב לתיקון ושיפור הדמוקרטיה בישראל. כולנו מבינים את זה, כולנו מחויבים לזה מהרגע הראשון, ואני מאוד מקווה שזה יהיה בהסכמה רחבה. כן. אבל אם לא, נעשה את זה בדרך אחרת, לצערי. השר זוהר, נתניהו מבין שלצורך העניין, אתה, אמסלם, שר המשפטים יריב לוין, הולכים בכל הכוח על הרפורמה? כנראה שיש עוד קולות בליכוד סביב הדבר הזה. אני חושב שהרבה מאוד קולות, לא רק בליכוד, בכלל בכל מחנה הימין, נוקטים בעמדה הזו שרפורמה צריך לעשות, כולל אותי כמובן. גם נתניהו חושב שצריך לעשות רפורמה, אף אחד לא חושב אחרת. גם נתניהו סבור שרפורמה היא דבר מתבקש. השאלה הנשאלת היא כמובן, האם נצליח לעשות את זה באמצעות הסכמה רחבה, או באמצעות, לצערי, הסכמה בינינו, יחד עם גורמים נוספים אולי שהם אינם פוליטיים, שהם כן עוסקים בסוגיית הרפורמה. כן. זה כל האירוע כרגע. ואני מקווה שבסוף כן תימצא הדרך להגיע להסכמה, כי זו דרך המלך. אגב, רפורמה והמחאות סביבה, לפי מה שאתה אומר, זה הגיע עד למעגל הכי קרוב, הכי אישי שלך. כן, עצוב מאוד מה שקרה ערב חג השבועות אצלי בבית. יש לנו שכנים שהבן שלהם הוא יגאל רמב"ם, איש שמאל קיצוני, לצערי הרב, והוא בחר ערב החג להתעמת עם ילד בן 8, שזה הבן שלי, שהוא ביקש ממנו חזרה את הכדור שלו. אז זה אסון גדול, חטא גדול של ילד קטן שהכדור שלו נזרק לעבר השכנים, שביקש בעצם את הכדור בחזרה. בחר יגאל רמב"ם האמיץ, אני קורא לו, לדחוף ילד בן 8 באופן אלים. אבל אני כאן כדי לומר לכם שהבן המקסים שלי, שאני כל כך אוהב וגאה בו, אמר לי יגאל רמב"ם, אני לא מפחד ממך ואני לא מפחד מהאלימות שלך, אני מבקש ממך שתחזיר לי את הכדור שלי. זו מבחינתי הבשורה הכי חשובה בכל הסיפור הזה. יגאל רמב"ם לא מעניין, מה שמעניין זה שהבן שלי עמד מולו איתן וזקוף ולא חשש ממנו. שר התרבות והספורט מיקי זוהר, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה גם לכם.